וולדן נותן את זה לקולשו, ועוד מסירה לרנולד. קולשו ייקח את זה בנפיל. לוי! דיברת על אחוזי הקליעה של איגור קולשו, הוא בוטח עם שלושה כאן. זה נותן לוולדן. ארוש, גם הוא רוצה אחד. שלומי ארוש! הסליד היחיד בסדרת הפלייאוף האחרונה בין שתי הקבוצות הללו, כדי שקמרון לא, כדי ששחקנים אחרים יקבלו אליהם את ארוש. רנולד בפינה! ויש גם יתרונות לסמול בול. ו-14 שניות של כדורסל. עם ארוש, הנקינס מגיע לחסימה, מתגלגל פנימה. ארוש נשאר פנוי לשלושה נוספת, למה לא, הוא אומר. בכסף, מונרו, עוזב את שלומי ארוש. עכשיו רנולד זוכף, קולשו בצד אחד, ארוש בצד השני, ארוש יקבל את זה לשלושה שלישית, שלומי ארוש! וואו, שלומי ארוש, נהדר, יותר טוב. ראשון בהרכב גבוה והיא משלמת על זה פעמיים. א', היא לא מנצלת. דמון סימפסון נחסם יותר מדי פעמים על ידי אטקינס, ובצד השני, קולון עם הרכב מהיר, הרכב של דישמן. וולדן רודף אחריו, סימפסון, עוד חסימה של אטקינס. ושוב, חולון רצה עם ריינולדס. זהו, קולשו מרים את זה מהר! איגור קולשו! הוא מנסה לשמור על אובר, אובר לוקח אותו מיד לסל. עכשיו שמחון פנוי, קשת גבוהה! הללויה, עמית שמחון! שלשה ראשונה בסדרה לעמית שמחון. וולדן קיבל 4 דקות מנוחה, לא מעט בשבילו. עכשיו הוא מול דוברת. וולדן עם הסטפק ל3. וולדן קולע! חייבת להיות עזרה שלו פה, קודם כל הסטפ בק הזה הנהדר, הסטפ סייד של קורי וולדן. נעביר את זה לצד השני לאובר, אובר עם החדירה פנימה לקולשו, קולשו מחמיץ את השומר שלו, הולך צעד אחורה איתו, קולשו עם שלושה שלישית. טיפה אחורה, עומד מתחת לסל, ואז מפקיר למעשה את כל האמצע, הוא צריך להיות לפני השחקן. ארוש על אריאל, מוציא לוולדן, שוב ארוש בפינה, שלומי ארוש! שמשחק נכון פחות או יותר נגד האזורית, נע מצד אחד לצד שני, מאיים, חודר מתי שצריך. וולדן רוצה שלשה, וולדן קולע, 11 שלשות כבר. קול נורא לאט בהתקפה של קולון. קול שוב לבד, רנולד, מוציא לקול שוב בפינה, איגור קול שוב עם שלשה רביעית. שנייה. קולשו והרוש עם 8 שלשות משותפות מ-11 ניסיונות. זה האקס-פקטור. נותן לאטקינס. ריינולד עכשיו. ריינולד מרים את זה מעל. תשמע! 2 שלשות, והביטחון חוזר לחולון. לא הלך, תניע כדור צד שני. ריינולד, הרוש מבקש את זה חזרה. תקבל, יורה, קולע! לא עשינו עדיין אף עבירה להשתמש בהם בחוכמה, לא לתת סלים קלים. תודה רבה עומרי, בינתיים וולדן מרחוק! שלשה גדולה של קורי וולדן! מעבר לתחום העבירות, יהיו זריקות מהקו, ובלייזר יוצא עם 5, ובמבט על וולדן והשלשה האחרונה שלו.